תבכה, אל תבכה. רואה הנני את יופי האדמים, ופריחה על זו האדמה. אני חזקה לארוז בחיים. אל תבכה איש יקר שלי. חיוך אחד קטן יפיג את הדאגות, יפורר את המוקשים, יפרק גרעין וגרעין המכאובים היסורים. עכשיו זה מילים שלי, חלק. הייתה הרגשה נפלאה, טעם ועוד טעם יצרף שיר. חשה היכולת להתגבר על להדליק את החושך. וככה האור חווה, האור. זאת אומרת, הגעת לרגע הכי גבוה, וקבע האור. זה מה שנוגע לזה, בכל השיר, אבל טוב, אני אמשיך כאן, יש שם כמה קטעים שלי, אפשר להמשיך.